בן כמה אתה, אלוני? בן 4.5. ועכשיו אני כבר גדול. אתה גדול? כן. ומה אתה אוהב לעשות? מה אתה הכי אוהב לעשות בעולם? לכתוב כרכים. אמרו לכתוב רקפת. רקפת היא מוגנת בכלל. היא מה? מוגנת. מוגנת. אז אני לא כותב רקפת. אתה אוהב אבל אתה לא כותב כי זה מוגן. אני רק מסתכל על רקפת. זה אחלה עבודה, תדע לך. עשיתי החלב ותנגר על הירק. סגור. בוא נלחץ על זה יד. מבטיח? מבטיח. סבא אוסקר מאוד אוהב אותך. סבא ג'ו. סבא ג'ו מאוד אוהב אותך. וסבתא חנה. סבתא חנה מאוד אוהבת אותך. וסבתא דורית. סבתא דורית מאוד אוהבת אותך. מאוד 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 מאוד. אמרתי מאוד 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 מאוד